אבל אני באמת רוצה להסביר לכם למה אני עושה את הסדרה הזאת ולמה בכלל התחלתי אותה. אז קצת היסטוריה, אני נמצא בכדורגל הישראלי כבר מ-2007, התחלתי במחלקת הנוער של בית"ר ירושלים כמאמן כושר ועבדתי שם עם כל הגילאים כולל קבוצת הנוער. בקיץ 2016 עברתי לפועל ירושלים הקודמת בבוגרים, ליגה לאומית, ומאז עברתי בכפר קאסם, נס ציונה, בית"ר נורדיה ועכשיו אני עובד במם ירושלים בליגה ב וגם כמאמן באקדמיה של אבירם ברוכיאן ומתן פרנסיס בירושלים. הכדורגל הישראלי מאוד מאוד קרוב לליבי ומאוד חשוב לי וההתפתחות שלו ושמתי לי למטרה אה, בחולה על כדורגל בכלל, לא רק בפודקאסט, אה, לעזור בשיפור והקידום שלו אה, גם ברמה המקצועית אה, וגם ברמה התקשורתית ואת הסדרה הזאת התחלתי כי רציתי לאגז את כל המומחים ואנשי המקצוע שאני Eh, מעריך באופן אישי ואני חושב שהם מהמובילים בכדורגל eh, ו, ועוזרים בעצם לקדם את הכדורגל הישראלי ואת הכדורגלן הישראלי ואני חושב שכל מי שמתעסק בכדורגל, בין אם הוא מאמן, שחקן, או מלווה את השחקן עצמו כהורה, סוכן, או כל מי שאפילו סתם, סתם במרכאות אוהד כדורגל ממוצע, יכולים בעצם למצוא כאן מידע וטיפים ששווים זהב, אבל בעצם מקבלים אותם בחינם. זו השליחיות שלי, ואני מאמין בלב שלם שזה גם עוזר ויעזור לכל מי שמאזין או יצפה בפרקים. אז היום, היום שקד ידבר איתנו על תחום אנליזה, ואנליזה באופן אישי כמובן ובשבוע שעבר אירחתי את טל ווליק מנהל, מנהלה המדעי של האקדמיה של מכבי תל אביב ובשאר הפרקים דיברנו על סודות אימון מאנגליה, על מערכת איזי קואוץ' על בנייה גופנית, קואורדינציה וחשיבה התפתחותית, ניהול מקצועי של מחלקות נוער ואפילו על ביטוח לכדורגלנים ופיתוח מנהיגות בקיצור לכו תחפשו איך לפתח את הכדורגלן הישראלי אה, זה נמצא כמובן באפליקציות ההזנה וגם בעמוד מיוחד של אה, באתר של חולה על כדורגל